אומר לך הקדוש ברוך הוא, הבאתי לך גל, בני אהובי, תוריד את הראש, תדע שזה אני, ואני אוהב אותך אהבה גמורה. אהבה גמורה, וזה רק לטובתך. רק לטובתך. הקושי שאתה עובר. הדילמות, הפחדים, החששות, זה דור של פחדים. כל אחד ואחד, יכול להיות גם בגלל שאני שומע כל כך הרבה אנשים כבר, זה הכניס אותי בפנים כבר, זה קשה לי ואני זה, ורוצה להתאבד ורוצה זה, המוח שלי לא יודע מה קורה לי כבר בפנים. אחים יקרים, אני אומר את זה גם למי שיש את הדברים האלה בראש שלו. זה אבא שבשמיים מדבר אליך, זה מורה עולם מדבר אליך, אומר לך, בני אהובי, תוריד את הראש. אל תילחם. אם תילחם, השכל שלך יגיד למה זה מגיע לי. איך אתה אומר לאבא למה זה מגיע לי? איך אני יכול להגיד לו למה זה מגיע לי? הוא נתן לי לקום בבוקר. הוא נתן לי חיים, הוא בורא אותי, הוא מחיה אותי. אני לא יכול להבין אותו תמיד. מי אני ומה חיי שאני אוכל להבין אותו?